מה שמביא אותי לדבר על עלות תועלת ויעילות בשיקולים של ביטחון, זה בעצם שני דברים שעסקתי בהם. אחד זה מאמר משותף עם דני צידון על השפעת טרור על מקרו-כלכלה, ששם יש לנו גם מודל שנותן את התפיסה הקונספטואלית של הסתכלות על היקף הוצאות הביטחון, איך צריכים להסתכל עליהם. אני רוצה לדבר על כמה דברים שעשינו שם ולהביט על הנושא הזה, שהסתכלות מסוימת על היקף הוצאות הביטחון, שהיא שונה ממה שאשר הציג, שונה אחרת במידה מסוימת. והדבר השני זה ההשתתפות שלי בוועדה בראשות אבי בן בסט, שוועדה שעסקה בקיצור השירות הצבאי, ולהכניס את ההיבט הכלכלי לתוך התייעלות, האלמנטים של התייעלות, במיוחד בהיבט של הקצאת כוח אדם. בסך הכל הצבא, מלבד כלי הנשק, שהוגשו, לפחות בחלק ששמעתי קודם, 60% מהוצאות הצבא זה כוח אדם, וכלי הנשק וכוח האדם זה בעצם פונקציית ייצור שנותנת לנו את הביטחון, ואני רוצה להתייחס לנושא של כוח אדם בצורה עיקרית. במאמר של דני צידון ושלי, יש קטע שקראתי לו בהרצאה שנתתי על המאמר Armchair Economics. מה שעשינו, זה בעצם מה שקורה בתוך המאמר, זה שהתועלת המרכזית של קיומו של כוח צבאי היא לא רק בניצחון במלחמה, היא בעצם ביצירת ביטחון של כלל הסקטור, של כלל האוכלוסייה. וכמובן של היכולת הכלכלית של הסקטור העסקי, גם של הסקטור הלא עסקי, לייצר ולאפשר חיים שגרתיים ופעילות כלכלית. יצירת ביטחון זו נחוצה לכלכלה כל הזמן, ולא רק שנמצאים בלחימה. ושינויים במצבים יוצרים שינויים, שינויים במצבים האלה שנובעים או מלחימה או משינויים אחרים, משפיעים על היכולת של המשק לצמוח. וניסינו שנינו להסתכל על גרף שמשווה את התוצר הגולמי לנפש בישראל, זה מצד שמאל לזה של ארצות הברית, המדד הוא מצד ימין, ולהסתכל על מדינת ישראל בהסתכלות מתחילת הציונות, הייתי אומר, מתחילת הציונות המתיישבת בארץ ישראל בשנות ה-20, שזה מתי שיש לנו נתונים על התוצר לנפש בצורה זו או אחרת. עכשיו, מה שאנחנו רואים, אני אדלג על התקופה הראשונה, אבל מה שאנחנו רואים למעשה מהגרף הזה, שכל פעם, באופן מפתיע, קורלציה אני מדבר, כל פעם שהייתה מלחמה או שהיה אירוע, ששינה את התחושת הביטחון העצמית של הציבור הישראלי והעלה אותה, אנחנו רואים שהצמיחה בישראל יחסית לארצות הברית כסמן לצמיחה העולמית הייתה יותר גדולה. רואים את זה אחרי מלחמת השחרור, אנחנו רואים את זה אחרי מלחמת ששת הימים, ואנחנו רואים את זה בכיוון ההפוך אחרי מלחמת יום הכיפורים, אנחנו רואים את זה שוב באינטיפאדה, בצורה קשה ביותר אולי באינטיפאדה השנייה, ובמיוחד בפיגועי ההתאבדות. אני לא אומר שזה מסביר את כל השינויים בצמיחה. עבודה יפה של קרנית ושל מישל מבנק ישראל מראים שבתקופה האחרונה כשליש, אני חושב, סדר גודל של שליש מהצמיחה בין 2002 ל-2003 נבעה מהירידה בפיגועים, במדד מסוים של הפיגועים. בעבודה, באותה עבודה שהגרף הזה מופיע, אני חושב דוטן שעשה לנו אותה עבודה, בעבודה האקונומטרית שעשינו, מצאנו כ-75% מהירידה בתוצר בזמן האינטיפאדה נובע מהפיגועים, ולכן למעשה השיקול המרכזי בביטחון הוא התמורה שהביטחון נותן לאנשים, שבמידה רבה יכולה להתבטא בצמיחה של המשק, בהשקעות במשק, ובפעילות של גידול התעסוקה במשק. הסתכלות מאוד פשוטה ואולי שטחית על כמות הביטחון שאנחנו מקבלים, זה להסתכל יחסית ליכולות שלנו, זה על הצריכה הציבורית הביטחונית יחסית לתל"ג. תמיד אומרים לנו שצריכים לנקות את התרומה שאנחנו מקבלים מארצות הברית, אבל אני רוצה להדגיש שלמעשה גם אם את חלק גדול מגיע ממקורות חוץ, בסופו של דבר כלי הנשק האלה שממומנים מחוץ צריכים להיות מופעלים על ידי כוח אדם.
אוקיי? ואני לכן מסתכל על סך הכל הביטחון, ומה שאנחנו רואים, שקודם כל הוצאות הביטחון הן לא בהכרח באותה תקופה שהיו הוצאות ביטחון גדולות יחסית לתוצר, הייתה תחושת ביטחון גדולה. אנחנו רואים את הגידול הגדול בהוצאות הביטחון אחרי מלחמת יום הכיפורים והירידה שירדה כלפי מטה. לכן, במידה מסוימת היינו מצפים, והמודל שלנו עושה את זה, למרות שיש כאן בעיה, שבמודל אופטימלי של הקצאה היינו מצפים שיחסית לאיומים, הוצאות הביטחון ייתנו ביטוי לתועלת שאנחנו מקבלים מהביטחון, ופה כמובן ההוצאות הביטחון זה זרם, ומאחר ולמעשה החלק המרכזי, לכן הם לא מדד טוב, תחושת הביטחון נובעת מהמלאי של יכולות הלחימה שלנו ולא מהזרם. מה שאני רוצה להדגיש זה שהוצאות הביטחון גדלו מאוד בתקופה שבהם הרגשנו תחושה של חוסר ביטחון, ולזה כנראה גם הייתה השפעה על יכולת הצמיחה של המשק. ופה בעצם הטרייד-אוף הזה בין כמות הוצאות הביטחון שאנחנו נותנים ליכולת הצמיחה של המשק, זה צריך להיות לדעתי אחד השיקולים המרכזיים ביותר בהסתכלות ארוכת הטווח בתקציב רב-שנתי או בתקציב חד-שנתי. אני רוצה להדגיש שלמרות שתקציב כל כך גבוה, לפעמים אנחנו מקבלים גם תמורות אזרחיות, התמורות האלה הן יחסית קטנות, ובסך הכל תקציב הביטחון מסית מקורות כלכליים לפעילות כלכלית שהתרומה שלהם מלבד התרומה הישירה לביטחון וליכולת הביטחון, שזה חשוב מאוד לצמיחה, התרומה האחרת לצמיחה היא כמעט אפסית. וזה מחיר כבד שהמשק משלם. ולכן החישוב של עלות תועלת צריך להיות מצד התועלת, התוספת של התקציב או הכוח הלוחם ליכולת להתגונן גם במצבים קיצוניים, אבל גם בתחושת הביטחון הכוללת. ומצד שני, המחיר הכלכלי של הסטת המקורות למצב של הפיתוח הכלכלי היום ולעתידי. זה לא אסור להסתכל על תקציב הביטחון רק מהצד התקציבי של הורדת תקציבים למקורות אחרים. יש בתקציב הביטחון השפעה נוספת. אני לא רוצה לשים פה סדר גודל, לא עשיתי עבודה מסודרת לתת את ההיקף הביטחון, אבל הסיבה שצריכים להסתכל על תקציב הביטחון כאחוז מהתוצר נובעת בדיוק מהשני השיקולים הללו. כי החלק היחסי שלו של התוצר, ככל שהוא גדל החלק היחסי של התוצר, כך העלות הכוללת ליכולת הצמיחה והסטת המקורות מפעילות יצרנית והשקעה במקורות לעתיד, השפעה השלילית שלהם, זה המדד הנכון להסתכל עליו. איך בדיוק לחשב אותו, לדעתי זה נושא משמעותי שאין לי עליו תשובה מלאה, אבל הסתכלות, אני אגיד נקודה אחת שכן, הסתכלות על פני העולם היא חשובה. אם אנחנו רוצים להגיע לרמת תוצר של ארצות ה-OECD או ארצות הברית, שאנחנו נמצאים היום מתחת ל-60, קצת מעל ל-50% מהתוצר שם, אבל אנחנו רוצים להגיע לרמות יותר קרובות של יחס של 80%, אנחנו היום צורכים סדר גודל של 8-9% מהתל"ג לביטחון, כאשר ארצות הברית צורכת 3%, וכשבתוך ה-3% היא משלמת שכר מלא לכל החיילים שנמצאים שם, אז זה למעשה במונחים שלנו זה אולי 2% במונחים של מקורות והשוואת המקורות, אז נראה לי ש-9% מעל הרף שהייתי אומר טוב למדינת ישראל כדי לאפשר צמיחה לעתיד, ואני לא מדבר על התחלופה עם בעיות של רווחה. ואז למעשה, אני אקפוץ על שקפים אחרים, אני חושב שלמעשה מדינת ישראל, מאחר והיא נמצאת באיום צבאי מתמיד והרבה לטווח ארוך בתפיסה שלנו, זאת הנקודה, הנושא של ההתייעלות בהקצאת כוח האדם שתשפיע על ההתייעלות הטכנולוגית הוא נושא מאוד מאוד חשוב בראייה בטווח קצר וארוך. ולכן אני רוצה לדבר על מפה אני עובר מהנושא הכללי
שדיברתי עליו, לתוך הנושא של איך ליצור מנגנונים של הקצאה יעילה של כוח אדם וטכנולוגיה שתיתן לנו יכולת צבאית וביטחון צבאי וביטחון אזרחי בתוך המסגרת שאנחנו נמצאים בה היום. אני רוצה להדגיש נקודה אחת מרכזית. הדרך היעילה והזולה ביותר היא שילוב של צבא חובה וניצול אופטימלי של המיומנות המקצועית של החיילים בצבא המילואים. צבא החובה יש לו שני מרכיבים מרכזיים בתפיסה הביטחונית של צה"ל, אני חושב שצריכים לראות אותה, שצבא החובה וצבא, אם אתם רוצים, צבא הקבע והחובה, זה כל המנגנון הזה, צריך לתת את המענה הביטחוני במה שהייתי קורא ימים של סיכון רגיל, אוקיי? ללא משהו יוצא דופן. מה שנקרא ביטחון שוטף, פלוס תקופת השירות בצבא חובה היא תקופת ההכשרה של הכוחות הלוחמים למילואים שצריכים להיות מוכנים למקרה של מצב חירום. זה בערך פחות או יותר צריכה להיות התפיסה, וזאת התפיסה היום שמאפיינת את הצבא. והנקודה המרכזית היא שהמטרה היא לנהל כוח אדם יעיל כך שהפנמת המחיר הכלכלי של שירותי הביטחון באמצעות החיילים הסדירים, ברור שחיילי הקבע, המחיר הכלכלי פחות או יותר מתבטא בשכר שלו. לכן קיים חשש שמאחר ואנחנו, כוח האדם של הצבא הוא זול, יש חשש שהוא לא מנוצל כהלכה, ויש נטייה לשימוש יתר בחיילי חובה, לדוגמה, בחיילי חובה לשימושים אחרים. ואני רוצה להבחין את ההבדל בין צבא, בין חיילים לצורך הצבא, מה שאמרתי קודם, לעומת שירותים ציבוריים אחרים. ובוועדה הדגשנו את זה במיוחד. הנושא של צבא חובה יש לו מרכיב מרכזי בהכשרת הכוח הלוחם למילואים לשעת חירום. שירותים אחרים, כולל משטרה, מחבי אש וכן הלאה, צריכים להינתן כמו שירותי חינוך ואחרים במחירי השוק במשק. לכן, משיקולים כלכליים, להערכתנו, זה לא יהיה נכון לקחת את כוח האדם הזול שצריך להיות לכאורה בצבא חובה, ומאחר ואין לו תפקיד, לשים אותו בתפקידים אחרים. נקודה שנייה שהיא מהותית בנקודת הפתיחה שלנו, זה הרפורמה שנעשתה בנושא של מילואים באמצע שנות ה-90. מה שנעשה זה שהעבירו את תקציב, כל התקציב של המילואים לצבא, ואפשרו לצבא להשתמש במילואים בהתאם לצרכיו, אבל לשלם את התשלום שמשלמים לחיילי מילואים. חיילי המילואים, מאחר והסכמנו במילואים ולקחת את הלוחמים הקרביים, והם בממוצע איכותם בשוק העבודה גדולה מהעובד הממוצע, גם השכר הממוצע שלהם גבוה בכ-50% מהשכר הממוצע במשק. ולכן משלמים שכר חודשי גבוה מעט, מאוד, מעל 10,000-12,000 שקל בחודש. מה שקרה זה שבעצם הצבא הקטין את ימי המילואים בכ-70%. הבעיה היא שלא הכריחו את הצבא בתוך התמריץ הזה לאפשר, לדרוש מהצבא לאמן את החיילים האלה לשעת חירום. וחוק המילואים החדש מתקן את העיוות הזה. ולמעשה שני אלמנטים, מצד אחד ראיית המחיר הכלכלי שחייל המילואים בפני הצבא, ומצד שני הצבא חייב לאמן את המילואים תוך ביקורת של מקבלי ההחלטות, זה דבר שהראה לנו שניתן באמצעות תמריצים מהסוג הזה לשנות את ההקצאה המקורות של הצבא. על הבסיס הזה למעשה יש לנו הצעה של רפורמה. הרעיון המרכזי של הרפורמה זה ליצור מצב שלטווח ארוך להגיע לשירות של סדר גודל של שנתיים, מתוך הנחה שמרבית הכוח הלוחם והכוח הלא לוחם בצבא למעשה לקבל את ההכשרה שלו ונותן את התרומה להכנות שלו במשך שנתיים ימי מילואים. זו הייתה ההנחה שלנו תוך התייעצות עם אנשי הצבא. הנקודה השנייה היא
שאנחנו לא רוצים להפוך את הצבא לשלם לכל החיילים שכר רגיל, כי המחיר, המשמעות של המחיר הזה, שמחשבים את זה, סדר גודל של שכר שהיינו צריכים לשלם כדי לספור את האנשים, הוא לא ברור, או לשלם אפילו בצבא חובה. אם לשלם בצבא חובה ונותנים להם את המחיר הכלכלי האלטרנטיבי, שהוא סדר גודל של 4,500 שקל, המכפלה של זה אומרת שאנחנו צריכים להגדיל את המיסוי על הסקטור העסקי בסדר גודל, שהפגיעה הכלכלית בסקטור העסקי תהיה יותר גדולה מהתמורה הכלכלית של היעילות שנוצרת. ולכן הרעיון שנוצר הוא שנאפשר תהליך שבו הצבא יראה בשוליים את המחיר הכלכלי של 4,500 שקל רק על החייל השולי. מה זה החייל השולי? החייל השולי זה קיצור הדרגתי של משך השירות, וגם הקיצור שיהיה הדרגתי, כי הוא דורש, כדי לשמור על אותה עוצמה, ייתכן והוא דורש שינוי של טכנולוגיות ושינוי במיקור חוץ. לדוגמה, שירותי האוכל, אפשר לתת אותה היום חיילים וטבחים בצהל, לפי מיטב זיכרוני ולהבנתי עד היום, שרתים שבוע שבוע. לכן בחודשיים האחרונים של השירות, המחיר הכלכלי של אותו חייל, בלי שנתייחס להיבטים חברתיים אחרים, שגם הם חשובים, שאותם חיילים אולי נצרכים בבית שלהם מסיבות חברתיות יותר מאחרים, המחיר הכלכלי הוא סדר גודל של 9,000-10,000 שקל חודש. במחיר כזה, או במחציתו, ניתן לקבל במיקור חוץ את אותם שירותי מזון בכל צד. ויש אולי בעיות במיקור חוץ, בנושא של תנאי חירום, אבל גם אותם ניתן לפתור. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו בעצם יוצרים מצב שבו השירות החובה יהיה 4 חודשים, שירות החובה יתחלק לשני אלמנטים, לחובה מקסימלי ומינימלי. אם היום צריכים לשרת 36 חודש, אז אנחנו נקצר ל-32, שהוא המקסימלי, והמינימלי יהיה 28 חודשים, ובארבעה חודשים הנוספים, על כל חייל שהצבא מקטין, הוא יקבל את התרומה של 5,000 שקל, מאחר הוא יצטרך לשלם לאותם חיילים עבור אותם חודשים 4,500 ו-5,000 שקל. בנוסף לכך, כדי לאפשר לצבא לשמור על כוחות סדירים בתקופת הביניים, הצבא גם יקבל פיצוי חד פעמי משמעותי עבור ירידה בכמות החיילים בשירות חובה, מאחר וייתכן הוא יצטרך להגדיל במידה מסוימת או לתקופות מסוימות את מה שנקרא קבע קצר. דרך אגב, השכר בקבע קצר הוא מאוד דומה ל-4,500 שקל, שזה פחות או יותר השכר בשוק האזרחי של צעירים בני 23-25 שיוצאים לשוק האזרחי. כלומר, למעשה, ובנוסף לכך כמובן, את אותם 4,500-5,000 שקל אנחנו נשלם לחיילים שישארו בתוך המרווח הזה. כלומר, אנחנו למעשה יוצרים מנגנון של תמרוץ לצבא להקטין באופן מתמיד את כמות השירות הצבאי של הבנים לכיוון של שנתיים בשתי פאזות, כאשר למעשה המהירות שזה נעשה, נעשית לגמרי על ידי הצבא. מה זה יכול לעשות? נתתי את הדוגמה של מיקור חוץ. אפשרות אחרת, בדרך אגב היא כבר קרתה, שהצבא יבקש מספקי הטכנולוגיה שינסו למצוא לו טכנולוגיות חוסרות כוח אדם. וזה אפשרי. דרך אגב, זה לא נעשה לפי הבנתנו בצה"ל. כלומר, למעשה, יודע כמה הוא יצטרך לשלם לצבא, יהיה מחיר שעומד בתוך המערכת התקציבית, וכמובן גם החיילים שבסופו של דבר ישרתו יותר, יקבלו תרומה יותר גדולה לשירות הארוך שלהם, מפני שחשוב להדגיש שבחוק המילואים החדש למעשה כ-70% מהחיילים שהשתחררו לא יתחייבו במילואים אם הם לא יהיו ביחידות שנדרש אותם ביחידות לוחמות במילואים, ולכן רמת אי השוויון גדלה, והתרומה והתמורה שתצטרך להינתן לחיילי מילואים עבור ימי האימונים וכן הלאה, גם היא צריכה לגדול, והיא תמשיך לדחוף את הצבא להתייעלות תוך שמירה על יכולות שלו לשמור על ביטחון המדינה. תודה.
טוב, אנחנו מחכים לעוזי דיין שייכנס. איציק בן ישראל, אלוף במילואים, איציק בן ישראל לא ירצה כפי שהבנו, הוא לא יוכל היה להגיע, ואני הייתי רוצה להציג את אלוף במילואים עוזי דיין, שייתן את ההרצאה המסכמת של המושב הזה. לאחר מכן אנחנו נצא להפסקה קצרה קצרה, ומיד אחריה נתכנס שוב לשם פאנל וסיכום. ובכן, אלוף במילואים עוזי דיין הוא יושב ראש תנועת תפנית, ראש המרכז לחברה ופוליטיקה במכללת ספיר בשדרות, וראש הפורום לאחריות לאומית. כל התפקידים האלה הוא מבצע אותם בהתנדבות. הוא שירת בצה"ל ובמערכת הביטחון במעל שלושה עשורים. תפקידים בולטים שלו היו מפקד סיירת מטכ"ל, מפקד חטיבת שריון, ראש מחלקת תורת לחימה, מפקד אוגדה משוריינת בטירה. הוא היה גם מפקד גיס, ראש אגף התכנון בצה"ל, שבמסגרת זו הוא עשה את שיחות, הוא היה ראש המשלחת למסע ומתן עם הירדנים, הפלסטינים והסורים, ושימש כקצין קישור הבכיר ביותר עם הצבא הירדני. ב-96 הוא מונה לאלוף פיקוד מרכז, ביוני 98 סגן רמטכ"ל בראש אג"ם, ובספטמבר 2000, לאחר פרישתו, מונה ליושב ראש המועצה והיועץ לביטחון לאומי, תפקיד בו כיהן עד ספטמבר 2008. האלוף במילואים דיין הוא בוגר האוניברסיטה העברית בירושלים במתמטיקה ובפיזיקה, ובעל תואר שני בחקר ביצועים מאוניברסיטת סטנפורד בקליפורניה. האלוף במילואים דיין ירצה על הנושא ביטחון צבאי וחברתי ותקציב הביטחון. אני מתכבד להזמין את האלוף במילואים עוזי דיין, בבקשה. טוב, אחר צהריים טובים. אני הולך לעשות את הדברים גם בנושא. אני הכנתי בצורה שונה, ואני תוך כדי היום הזה החלטתי שעדיף לדבר קצת שונה. לכאורה, מה אנחנו עושים ומה אנחנו מדברים? מדברים על האיזון בין ההשקעה שלנו בביטחון לבין ההשקעה שלנו בנושאים שקוראים להם נושאים חברתיים. ומכאן השאלה אם יש לזה מודלים, איך מקבלים את ההחלטות, באיזה צורה ההחלטות מאוד, ואיך אנחנו בסופו של דבר עושים את האיזון, את המענה והאיזון הכי טוב, הן בנושאים הביטחוניים והן בנושאים הקרואים חברתיים. בכוונה אומר קרואים, כי תכף נראה מה זה הנושאים החברתיים. בשביל שזה יקרה, אז קודם כל צריך בכלל שיהיו שני שחקנים על המדרש הזה. אני עבדתי עם חמישה ראשי ממשלה. יצחק רבין זכרו לברכה, שמעון פרס, צריך להגיד, ייבדל לחיים ארוכים, אבל אין חשש שאין לו תוכניות אחרות ב-50 השנים הקרובות, בנימין נתניהו, ברק ושרון. לאף אחד מהם, שהם אנשים מאוד שונים אחד מהשני, לאף אחד מהם לא היה שום סדר יום שהוא לא מדין, ביטחוני מדיני. זה לא אומר שלא היו בעיות, זה לא אומר שמדי פעם לא עלה איזה נושא שצריך לתת לו מענה, אבל תפיסה כלשהי לא הייתה. כשמישהו כבר הראה ניצוצות של משהו שקשור לזה, אז זה זכה באמת להכרה ולדיון, אפשר להגיד לגבי יצחק רבין, פה היה מסקנתי בעיקר, ובאמת הוא רצה שה הסכמי אוסלו יוכלו לעבור, אז הוא דאג גם לנושאים אחרים, כמו ערביי ישראל, כמו החינוך, לא בגלל שהנושא עצמו מאוד היה מראש ככה בסדר, בראש מעייניו. בצורה הפוכה, אני יודע, או בנימין נתניהו, כי כן הייתה לו תפיסה כלכלית. ברק נדמה לי זכור לזה בעיקר בגלל שזה יום אחד הוקם עם איזושהי מהפכה אזרחית שעשתה עדים לעשרה ימים
אבל לא היו בכלל שני שחקנים על המגרש. מי שביטא את זה הכי טוב זה משה דיין. הוא אמר פעם, בוויכוח עם ההסתדרות דרך אגב, וזוכר מה הוא אמר, שישראל לא יכולה להניף שני דגלים במקביל, ולכן צריך להחליט איזה דגל מניפים, ובחרנו, והדגל שבחרנו היה דגל של הביטחון הלאומי. יותר טוב, פחות טוב, בחרנו. האם בחרנו נכון? כן, בחרנו נכון. אבל במשך שנים ארוכות כתוצאה מזה, לא היה בכלל סדר יום אזרחי. אני בכוונה קורא לו אזרחי. כלומר, הדברים שהם לא הנושאים המדיניים, ביטחוניים ומה שנקצר. פה לכאורה קרה דבר מאוד משמח. היום מדברים במפורש, בעיקר מהבחירות האחרונות, על סדר יום אזרחי. יש כאילו לא חברתי, יש כאילו כלכלי חברתי, אבל הוא נמצא. הייתי בוועידת ישראל לעסקים בשבוע שעבר, שר הביטחון דיבר 3/4 שעה, לא אמר מילה אחת על ביטחון, אבל דיבר כל הזמן על הנושא החברתי, שהוא בא להיות שר ביטחון בשביל לדאוג לנושא החברתי. אני לא הייתי בהרצאה של שר האוצר, אני מקווה שהוא עסק בנושא הביטחוני. אני מקווה שהוא בא לאוצר בשביל לדאוג לנושא הביטחוני, אז כולם היו רוצים דרך אגב. ואפילו אומרים את המילים הנכונות. שר הביטחון אמר למשל שהוא לא רואה שום ניגוד בין הטנק והקשיש. ומיד הודיע גם שימשיכו לייצר מרכבה. גם ימשיכו לייצר קשישים, נחשש. אני אומר את זה דווקא כי יש פה זה כן בשורה משמחת. חיוכים הצינים הם במקומה, אתה מדבר עליהם, אבל יש בזה משום בשורה. סוף כל סוף, הנושא הזה, אני עסקתי בו, אני הקמתי את כנס דעות לחברה רק בשביל שיהיה מקום שמדברים על הנושא הזה, שמכירים בכך שיש תחום שלם שהוא שווה זכויות לנושא המדיני-ביטחוני או ביטחוני-מדיני, וקוראים לו, אנחנו קראנו לו חברתי-כלכלי, בשביל להבין שיש קשר בא להינתק בין הדברים, כמו יהודי ודמוקרטי, חברתי וכלכלי. עכשיו כידוע זה לא מספיק. בשביל, כיוון שהנושא הביטחוני עוסקים בו הרבה מאוד שנים, ורוב השנים עסקו בו דרך אגב, בדרך של מה האיומים, מה המענה לאיומים, ואז שיש איומים ומענה, מה יש כמובן? פערים. כל הזמן, רוב הדיון, היה משנים ארוכות על הפערים בין האיומים לבין המענה. ששניהם דרך אגב, גם את האיומים אפשר להציל וגם את המענה אפשר לטייב לרמות מאוד מאוד גבוהות. וזה התנהל רוב הוויכוח. פתאום יש בזירה הזאת שחקן נוסף, ואז צריך להתחיל לראות מה זה אומר, מה זה עושה לנו, איך מחלקים את הדברים. ורוב האנשים שדיברו כאן ציינו בצדק, מטישנר גם אקשטיין, זה שתראו, אין בדיוק את כל המודלים, ושאלה איך עושים את זה, וניתן ליצור דברים מסוימים, אפשר להצביע הצבעות מסוימות. היום הבעיה העיקרית מבחינתנו היא שאנחנו מהבחירות האחרונות כמה זמן עברו, בערך 7 חודשים, וואלה, הרבה דברים קרו בזמן הזה. גם הבחירות, התוצאות שלהם, התוצאה העיקרית שלהם בתחום שלנו, זה שלקחו את האיש ששם על הדגל שלו את סדר היום החברתי, ועשו ממנו שר ביטחון, והצורה שזה נעשה. בינתיים הייתה גם מלחמה, והתוצאה היום באופן מעשי, ואני אומר את זה כי אני מנסה לחפש אפקטיביות בדברים שדנים פה, איך עושים שהדברים האלה ישפיעו. התוצאה העיקרית מבחינת העם היושב בציון זה שאין אמון במנהיגות,
ולא ברורה הדרך. זאת דרך אגב צירוף די קטלני. עכשיו הוא כל כך דומיננטי, שבגלל זה הערתי ששר הביטחון לא אמר מילה על ביטחון. הגורם הכי משמעותי היום הוא לא איך משקללים את הפרמטרים האלה ואיך עושים את המודלים הכי נכונים, אלא שאנשים בצורה מאוד רחבה בציבור הישראלי, מה שמעסיק אותם היום זה שאלת האמון או האי אמון שלהם בהנהגה הישראלית, והדבר השני זה שהדרך לא ברורה. נתחיל דווקא מהנושא הביטחוני. בלי להיכנס לכל הניתוחים של המלחמה הזאת ותוצאותיה, בסופו של דבר נוצר מצב, יצאנו למלחמה בתנאים אידיאליים, למלחמה לא הייתה אף פעם מלחמה שצאנו בתנאים כל כך טובים, סיימנו אותה באופן ש... במקרה הטוב ניצחנו בנקודות וימים יגידו, משהו כזה, שזה דרך אגב דרך מאוד גרועה לעשות מלחמות, מזרח התיכון, או שאתה מנצח במארס או שאתה לא נכנס למשחק, זה ניצחון בנקודות לא מספיק. חיזבאללה התחזק בלבנון, לא הצלחנו לחתוך את הקשר הזה איראן דרך סוריה לידי החיזבאללה. איך שלא נהפוך את זה, תוצאה לא מספקת, מלחמה ארוכה, 33 ימים, ירינו, דן מרידור הסביר את זה בבוקר, דרך אגב הצבא דרש רק על זה, 11 מיליארד שקל, רק על התחמושת שנורתה במלחמה הזאת. ונוצר מצב שאפילו האמון בצבא מאוד מאוד גדול. היו במלחמה הזאת שלושה כשלים, וכולם קשורים לענייננו. הראשון היה דרך קבלת ההחלטות. איך יוצאים למלחמה, על מה מחליטים מה מבינים מראש, כמה מתכננים אותה, הייתה לנו סיבה טובה, הייתה לנו יכולת ליעד למלחמה, יעד מערכתי למלחמה, סביר, טוב, פיזיבילי, ושניתן להשיג אותו. לא הגדרנו כמו שצריך באמצע את המשימות בנות ההישג, את ה-achievable mission, שצריכים להיות מוחלטים בין הפוליטיקאים לגנרלים, שמשימות שאם אתה משיג אותם, אתה ממלא את היעד המערכתי שלך. לא שאלנו את השאלה המתבקשת בדברים כאלה, מה האויב יעשה ומה אנחנו נעשה בשביל שלמרות מה שהוא יעשה, אנחנו מגיעים למצב זכון שאנחנו מדברים עליו. אבל בעיקר, בסוף המלחמה, הדבר שאתם אומרים לך קודם כל, שלושה דברים. אחד, זה קבלת החלטות ברמה הלאומית. בהקשר הזה גם ההסכם הזה שיצאנו איתו, הרזולושן, החלטת האום 17-1, החלטה מאוד בעייתית לישראל, היא טובה לחזק את הכוחות החיוביים בלבנון, וזה טוב מבחינתנו, היא גרועה בשביל להמשיך לעשות מהחיזבאללה את המספר 2. דבר שני, נוצרה בעיה גדולה באופן הפעלת הכוח. ישראל יש לה כוח צבאי גדול, חזק, טוב, לא רוצה להיות טוב מאוד, כי גם כל מיני בעיות, אבל טוב. רובו לא הגיע למלחמה הזאת, כל המודלים האלה לא חשובים דרך אגב. ונוצרה בעיה בשאלה האם באמת ניתן להפעיל זה ולהשיג את המטרות שרוצים. התשובה היא כן דרך אגב, אבל היה קשר באופן הפעלת הכוח. והדבר השלישי, הזניחו, הפקירו כל אחד לפעול את המילה יותר חריפה או פחות חריפה שהוא רוצה את העורף. זה נכון גם לגבי מערך המילואים, אבל בעיקר את מה שקוראים העורף. החל מהשאלה העיקרית, האם העורף בחוסנו מביא את הניצחון או מספק את הביטחון לחזית, או מה שאני הבנתי כל השנים אחרת. השלושה כשלים האלה הם לא הכי גדולים, או לא גדולים יחסית לכשל של אחרי המלחמה הזאת, שלא מתבצעת הרפורמה שברור שצריך לעשות אותו בצבא. ככל הנראה אין את ה...
הידע, את הניסיון ובעיקר את האוטוריטה המנהיגותית לעשות את זה. אמרתי לגבי האי אמון, ונוצרה גם שאלה בעייתית במה האסטרטגיה שלנו, מה דן הציג פה בבוקר את תפיסת הביטחון. עכשיו נניח שהיו כבר גומרים אותה וחותמים אותה ואומרים אותה. זה לא אומר איך אתה קובע את הילדים שלך לשנים הקרובות, חיית הביטחון הלאומי, ומי עושה את זה ואיך עושים את זה. אבל ברור שיש פה שני כתבים חשובים, אחד זה איראן והשני זה הפלסטינים. אני אתן איתם הזמן רק את הדוגמה של העניין הפלסטיני. אם ההתנתקות, אני לא עושה את ההיסטוריה לפני זה למרות שזה חשוב, אם ההתנתקות התנפצו שני הקונספטים הפוליטיים הביטחוניים העיקריים של ישראל. אחד קראו לו ארץ ישראל השלמה, הצורה שאנחנו נפרדנו מהפלסטינים זה לא נקרא ארץ ישראל השלמה, כבר מאליו. זה לא אומר שאפשר רעיונית לתמוך בקונספט הזה וכו'. אני אומר, בצורה שהצבענו ברגליים. אבל זה גם לא שטחים תמורת שלום. אז שאל את הדברים האלה, הקונספט ששלט יותר היה של היפרדות יזומה. הבעיה שההיפרדות הזאת, שקראו לה התנתקות ואחרי זה קראו לה התכנסות, נמוגה במלחמה הזאת. למה? כי הצירוף של מה שקורה ברצועת עזה, מה שקורה, ומה שקרה עם החיזבאללה, וכשעזבנו את לבנון, שאומרים רגע, השתגענו, כל מקום שנעזור, אנחנו בונים לנו אויב חדש, כל מקום שאנחנו עוזבים הופך להיות איום על תושבי ישראל, בסוף אנחנו גם לא יכולים לתת לעורף הזה את ההגנה המספקת. אז לא מתאמים, הפוליטיקאים לא מתאבדים שיעים לעשות את זה. הבעיה היא שאין משהו אחר. בגוריון אמר פעם, נדמה לי על הסכם הפסקת האש עם המצרים, אמר יש שלושה דרכים לגמור רעיון כזה, או סידור כזה. אחד קוראים לו מת, השני מת ונקבר, השלישי מת נקבר ולא ישוב לתחייה יותר. אמר, בכל שלב חשוב, זאת אומרת, לא מספיק, הראשון או השני. ההיפרדות, ההתכנסות, ההתנתקות, היא עשתה משהו הפוך, היא נקברה בלי למות. למה? כי בשביל שאתה קובר דבר, אז מספיק להעלים אותו. בשביל שהוא לא יקום לתחייה, אתה צריך משהו חלופי. אז אתה סיימת את העניין. אז אתה יכול להגיד במידה יותר רבה שלא יקום לתחייה. פה זה לא קרה, לכן יחזרו אליו כל הזמן. וכשאין לך קונספט ברור בלחימה עם הפלסטינים, לא מספיק להגיד את נלחמים בטרור. וכשאין לך קונספט כזה, באותו דבר בעניין האיראני, כי האיום הוא גדול, ברור, אפשר להתווכח, אבל אני מאלה שטוענים שאסור לישראל להרשות לאיראן להגיע לנשק גרעיני. אני לא אנמק כאן את הדבר הזה, אבל גם אם אומרים את זה, לא מספיק להגיד, צריך לעשות ולא לדבר. זה סיסמה יפה, דרך אגב, גם זה אלה שאומרים את זה, הם בעיקר אומרים את זה, לא עושים, הם אומרים שצריך לעשות ולא לדבר. אבל אם אתה, אין לך קונספציה הרבה יותר ברורה, דרך, אסטרטגיה, איך אתה מטפל בעניין, אז זה לא יעזור שאפילו תגיד שאלה נושאים, כי אין לך דרך לשפוט באיזון הנדרש בדברים השונים. המצב החריף בין הביטחון לחברה, כלומר במאבק הזה, שהוא תמיד היה קיים, אחר כך שהחברה נכנסה לזירה הזאת, אז הייתה הקלה, זאת אומרת, לפחות יודעים על מה אנחנו מדברים, תפנדה על הקונספט החברתי. היום, כשאין לך את זה, כשאין לך את התפיסה של נקרא לזה סדר היום הביטחוני, של השנים הבאות, אין על זה לא דיון אמיתי, ולא דברים ברורים שהציבור יודע איך להתייחס להם, נשארת רק החרדה. מה עוד שצריך לתת מענה לפני שמדברים על ארוך הטווח, על מה עושים עכשיו עם זה, בעיקר ברצועת עזה.
איך אמר לי איש פשוט שתאמינו לי, לא יודעים כאן מילה ממה שנאמר היום, בלוויה, בלוויה האחרונה בסדרות. אומר לי, אלה הוא מתכוון ירושלים. אומר, אלה שלא יודעים איך להתעסק עם הקסם של הפלסטינים, איך התעסקו עם האיראנים, הוא לא אמר איראנים, הפרסים. זה סוג החרדה שקיימת אצל אנשים. מה עוד שמהלחמה הזאת, כפי שנאמר כאן היום, אתה לא יכול לבוא לתקציב הביטחון ולהגיד, עכשיו עושים איזונים, מקצצים וכו', בגלל שאתה צריך לפחות חלק מהתחמושת להחזיר. ברור לך שאחרי מלחמה כזאת, איזה רפורמה שלא תעשה, היא תדרוש השקעות. אבל אם היו קמים ואומרים בדיוק, זאת הרפורמה, 1, 2, 3, אני יודע לעשות, אני לא עושה את זה כאן טעמי זמן. אבל אם היה בא למנכ״ל, שר ביטחון, ואומר, זה מה שאנחנו עושים, אז הייתה נקודה ממה להתחיל. הנקודה הזאת לא קיימת היום, וברור מצד שני, שהביטחון אי אפשר יהיה לגשת אליו עכשיו, ולעשות איזה איזון, איזה הסתה מאוד מעמיקה. עכשיו, זה נכון גם לגבי הנושאים החברתיים, כמו שאני אומר לכם כאן, היום, אני אומר את זה, הביטחון יוביל על הנושאים החברתיים. למה? כי החרדה, כי תוצאה במצב שנמצא, היא כבר כל כך בסיסית, שאי אפשר יהיה היום לעשות שוויון מלא. אם נזניח את הנושאים החברתיים, והמסקנה שלנו מהמלחמה הזאת תהיה שצריך לחזור לביטחון, ולטנקים דרך אגב, יש חלק שזה, ואלופים במילואים עם לקחים לפני 20 שנה יובילו את הדברים, וואלה, תהיה לנו בעיה גדולה. גם בצד הביטחוני, אבל אם זה כל מה שיקרה, בצד החברתי יגידו, זה יחכה עכשיו 5 שנים, עד אנחנו בצרה. למה? אני רוצה להראות לכם כמה דברים מהזמן האחרון, בהנחה שכולכם מכירים, לכן אני לא אמצה ככה כל נושא. זהו, תתחיל להזיז את זה ראשון. אני יכול להזיז את זה מכאן? פריפריה, אני אתחיל בכוונה. תראו מה מפת ההגירה הפנימית הישראלית בשנים האחרונות. זה שלא כתוב מעזה, גוש קטיף וכו', כי סתם שמו את זה בחלק של הדרום, אבל זה כן נחשב. ככה נע האוכלוסייה הישראלית בשנים האחרונות. וכנראה שהם יודעים מה הם עושים. אתם יודעים למה? כי אחרי שנגמור להסביר את כל ההסברים על למה הפריפריה מקופחת, מחינך מערכת החינוך, מערכת הבריאות, האפשרות למצוא עבודה, שזה הדבר העיקרי, התעסוקה, המרחק וכו' וכו', אז אתם יודעים שגם גרים, שחיים פחות זמן בפריפריה? תראו את התוחלת חיים הצפויה ולידה בחלקים שונים. אנחנו דגמנו דרך אגב, אפשר להראות את כל המקומות, אבל הגרף יישאר דומה. זה ההבדלים באורך החיים בזמן לידה בין הפריפריה לבין המרכז. ואפשר עכשיו להתחיל להסביר כל מיני סיבות, אבל זה דבר חזק נורא. אתה יודע שאנשים בפריפריה, חוץ מכל הדברים, גם סתם חיים פחות. אי השוויון. אתם מכירים את רוב הנתונים? זה פשוט גרף מעודכן לעכשיו על אי השוויון כל 2005 לפי מדד ג'יני. בסך הכל אתם מכירים את הנתון הזה. תראו את השינוי הריאלי בהכנסה הפנויה לפי הסירונים. נכון? כדאי להיות בסירונים הראשונים. כשבודקים את יחס ההכנסות בין הסירון עליון ותחתון, יש לזה כל מיני השוואות. שימו לב על מדינות שאנחנו מדברים ומשווים את עצמנו אליהן, כמה הפערים גדולים. אפשר לעשות השוואה של המשכורת הממוצעת לאלפיון העליון, יש לזה כל מיני דברים. הפערים האלה נמצאים, גדלים ומאוד יותר גדולים בפריפריה.
זה למשל אומר את אחוז המשפחות בישראל שאינן יכולות לרכוש סל מצרכים בסיסי, וכידוע יש ויכוח עד כמה זה מייצג את כל הדברים, אבל אי אפשר להתעלם מזה שזה עלייה ברורה. אתם מכירים את זה לגבי העניים ומה זה אומר בכלל קו העוני ואם זה נכון או לא, אבל תשימו לב לנתון של כמה מהעניים הם אנשים שעובדים וכמה מהם הם קשישים, שאי אפשר להגיד להם לכו לעבוד עוד פעם. וזה הדור הבא. אתם יודעים שילדים, הרבה ילדים זה דבר כל כך יקר שרק אנשים עניים יכולים להרשות לעצמם. והמספרים האלה גדלים, וזה מה שגדל, זה מה שיהיה. ואז חוזרים לתשתית הבסיסית של החינוך. אתם כולכם מכירים את זה שההכנסה של שנות הלימוד, והשכלה לפי שנות לימוד אפילו, הגורם הכי פשוט והכי מקרו קובע את ההכנסה הממוצע. אנחנו יודעים שהוא קובע גם את הסיכוי להיות מועסק, זאת אומרת את איזה קבוצת אבטלה אתה נופל. וזה גרף שאתם מכירים אותו, גרף ה-X, הוא רק פשוט מעודכן קצת יותר למה שקורה היום. ו-32.6, 12.5, עוד ל-50% בכלל נופלים במקום של הכנסה של 12 שנות לימוד, וזאת ההכנסה הממוצעת שלו. שקטנה באופן משמעותי מה-16 יותר שנות לימוד. אפשר להוסיף על זה, אבל כאן כבר צריך להיזהר מאוד במשמעויות של הנתונים, איפה נמצאת ההכנסה המוצעת ואיפה נמצא קו העוני, ואת כל זה אמרתי בשביל להזכיר שבסך הכל החינוך התשתית הלאומית הבסיסית, והוא גם מתן הזדמנות השווה בחיים הבסיסית שאפשר לתת לבן אדם. אז זה נתון חדש שכולם מכירים, ב-62-63 היינו במקום הראשון מ-12 המדינות המתועסות במתמטיקה לגילאי 13, וירדנו למקום ה-39, וה-5% הטובים שלנו במקום ה-35, וה-5% החלשים במקום ה-46, אבל תראו, זה פיזה של 2003, זה לא נתונים של 95 ו-99. מקום 31 ו-41 מדינות, החלשים במקום האחרון, ובאי שוויון, ביכולת בין חזקים לחלשים, אנחנו מקום ראשון. עכשיו, מי שחושב כמובן שזה רק מתמטיקה וכו', חשוב לכשעצמו, שימו לב איפה אנחנו עומדים לפי המבחנים האלה, באחוז התלמידים שלא מסוגל לפרש טקסט ברמה בסיסית לעומת הממוצע של ה-OECD. זה כל קטלני. זה אומה שהתלמידים שלנו, שהילדים של בית תינוקות של בית רבן ידעו טוב וקרוא שרוב העולם היה אנאלפביתי. ודבר אחרון שמשווים בין היכולת של התלמידים מהרבעון העליון והתחתון, הרבעון זה הרבעון בהישגים החינוכיים, כן, לא מבחינה כלכלית. אז תשימו לב איזה אי שוויון. עכשיו, שיש לך אי שוויון כזה גדול, אז העתיד, מה זה שחור? זה ילך, הדברים ילכו ויחמירו. ביטחון יכול לבוא באותה מידה, כי גם מה שאמרתי כאן, הוא למען האמת לא עושה, לא אומר כלום לגבי האיזון. גם ביטחון יכול לבוא עם איומים וכו', ולהגיד, נכון, המצב לא טוב, אבל אנחנו נשתפר ונראה. איך עושים את האיזון הזה? ובזה אני אסיים, כי זה מה שרציתי לומר, תראו. אנחנו נצטרך למצוא דרך, לא המודלים יובילו את העניין הזה. מה אני רוצה לומר? בסופו של דבר אנשים מחליטים על זה, מחליטים על תקציב 2006, על תקציב 2007, מאשרים או לא מאשרים את תפיסת הביטחון הלאומי וכו'. הבעיה היום העיקרית בישראל היא לא שאין לנו, שאנחנו התחלנו במפעל הזה
אמרנו, לא חוקרים מספיק את היחס, את הנושא, את היחס בין כלכלה וביטחון. זה נכון גם היום, ויש בזה תרומה. הבעיה היא שהתרומה הזאת כרגע לא תעזור, אלא אם כן נמצא דרך הרבה יותר חזקה להביא אותה לציבור. אני אדבר על זה בסוף בסיכום, כמה מילים. כי מה שאני רוצה לומר, שהקשל העיקרי היום הוא בכלל קשור למנהיגות, הצורה שהיא מקבלת החלטות, של איך אנחנו בסופו של דבר מקבלים את ההחלטות, בוחרים את האנשים. אתן לכם נתון אחד מעניין. בכנסת ישראל נמצאים 73 אנשים, 73 חברי כנסת, שאף אחד מהציבור לא בחר אותו. בקואליציה הם רוב, דרך אגב. קדימה, ישראל ביתנו, ש"ס. לא ספרתי בזה את הגמלאים, מקרה גבולי. שלושת המפלגות האלה, רשימת חברי הכנסת שלהם, לא נבחרה בשום פורום. היא נבחרה במקרה הטוב על ידי איש אחד, אבל זה לא תמיד ברור עד הסוף איך זה קרה. עכשיו, זה מצב קטלני, זה אומר שרוב האנשים בכנסת שלך, לא אתה בכלל, אני, אף אחד מאיתם לא באמת בחר אותם. הצביעו על הרשימה שלהם, הרשימה הזאת סודרה בדרך. עכשיו, הם אלה שישנו את שיטת הבחירות, שלפחות ייתן לאזרח את היכולת להצביע עבור אנשים שהוא חושב שיש להם סדר יום, קונספט או משהו, או שהוא מערך אותם באופן אישי. אני אגיד את המחמאה הזאת לאיציק בן ישראל, שהוא לא בא כאן, חשבתי להגיד בזה, למשל, אם זה היה עומד למבחן של בוחרי קדימה, אז אני די משוכנע שאיציק בן ישראל היה בכנסת. אבל כשזה לא עומד בכלל המבחן הזה, אז אין לך אפילו יכולת להשפיע בדברים הבסיסיים. ולכן כמה שלא תוסיף חוכמה ודעת, הדבר הזה מגיע בסוף למקום שלא דנים בו בכלל, שלא סופרים אותו בכלל, שלא מעניין אף אחד באופן מעשי. מה זה אומר? זה לא אומר שצריך להתייאש או לא להוסיף חוכמה ודעת. זה אומר שאנחנו צריכים למצוא דרך. שהנושאים והאיזונים שאנחנו מדברים עליהם והמודלים שלפיהם אנחנו צריכים למצוא דרך, לא שהם יהיו באיזשהו מקום, אלא שהם יגיעו למקומות שבהם מקבלים את ההחלטות, שיהיו את הכלים לקבל את זה, הבסיסיים. אני מאוד שמחתי שמנואל הלך, למרות מה שעשו במועצה לביטחון לאומי, חתכו אותה לשתיים, שינו את ההכפפה, ריסקו שם כל מיני דברים. אבל חשבתי לפחות בנושא הכלכלי-חברתי, עכשיו זה יעמוד למבחן, כמה זמן זה יחזיק מעמד, מה יעשו עם העבודות האלה, ואם זה מצליח, אז יש מקום בכלל שדרכו יכולים להשפיע, הוא מקבל את כל ההחלטות, הוא צריך כל מציע את הדברים, אבל אפשר להשפיע. אם גם זה לא קורה, אז המסקנה העגומה זה שהבעיה נמצאת במקום אחר לגמרי. אני לא מציע תוצאה מזה לא להמשיך או לא לעשות את הדברים שנאמרו שהוצגו כאן. אני כן אציע בסיכום מספר דרכים איך דורגים, איך אנחנו עושים כמיטב יכולתנו שאי אפשר יהיה להתעלם מהם. תודה.